המכון לעסקים וסביבה, והוא חבר באקדמיה העולמית לאומנויות ומדעים, ומייסד ויו"ר של המרכז לאתחול ושגשוג, מרכז לתועלת הציבור. בבקשה, פרופסור. תודה. אני שמח מאוד להיות כאן. האמת שתחילת הקריירה שלי הייתי המרצה הראשון למימון באוניברסיטת הנגב לפני 40 ומשהו שנה, עוד בבית היאס, ועוד זכיתי ללמד בבניין הראשון שהיה, בדיוק חנכו אותו ולא היה מושלם, אבל זכיתי ללמד. אז כך שזה בהחלט קאמבק נחמד. ואני רוצה לציין, לברך היטב את המכון החדש שהוקם. אני חושב שזה מרכז מאוד חשוב. בהמשך לשאלה של אתי, אני הייתי מציע לא לצרף למכון לא רק כלכלה ופסיכולוגיה, אלא גם אופטומטריסטיקה, וגם אולי עניינים של שמיעה, כי לא כל מה שאני שומע אני רואה, ולא כל מה שאני רואה אני שומע. ובכלל, אני חושב שהשאלה היא לא שהצרכן הוא קצר רואי, והוא לא מבין את הצרכים אחרי של החיסכון ארוכי הטווח שלו. אני חושב שאנחנו כמדינה, לא מנהלים את כל העניין הזה בצורה הנכונה. יכול להיות שגם כדאי להוסיף קצת פסיכיאטר על העניין, זה לא היה נוסיף. עכשיו, שוב ברכות. תראו, יש לי המון דברים לומר, ולכן ביקשתי את המצגת הזאת. הייתי רוצה לפתוח, אני רוצה לדבר על הכלכלה החדשה, ואני מדבר לא רק בשם הקריירה האוניברסיטאית שלי, אלא גם בהקשר לדבר אחר, והוא המרכז לאתחול ושגשוג, מרכז שמתמחה בכלכלה חדשה, שהוא מוסד לתועלת הציבור שאני ייסדתי, יחד עם עוד כמה שותפים, ואנחנו עושים הרבה פעילויות בכל מיני הקשרים, ובעיקר אנחנו מנחים הנהלות של גופים, פירמות, וגם גופים לא למטרות רווח, רשויות מקומיות, וגם היה נכון לעשות את זה לממשלה שלנו, שהם יבואו לשלושה ימים, ובשלושה ימים הם יוצאים עם ויז'ן חדש ועם אסטרטגיה חדשה, שזה פשוט מדהים, בשלושה ימים, ובתהליך מובנה, בצורה מאוד מיוחדת, ויוצאים עם פתרונות חשובים, כי הם מכינים את עצמם לכלכלה חדשה. אז אני צריך לדבר קצת על המושג הזה, אבל אני פותח דווקא בתמונה הזאת. בתמונה הזאת אתם רואים אותי, זו לא תמונה פוטומונטאז', אני נמצא שם עם צ'יטות, החיות, אחת מקבל חיתוף, אם הייתם שומעים את הגרגור שלה, זה נחמד מאוד, והשנייה חושבת איך לקצוץ לי אוזן. אז למה אני מביא אותם? והשאלה הראשונה היא, האם ראיתם נמר יוצא לגמלאות בג'ונגל? וזו שאלה שהיא לא מובאת כאן לחיץ סתם, אלא היא שאלה חשובה, כי בטבע אין הסדרים של פנסיה, ובחברת האדם היא החברה היחידה שיוצרת הסדרים לפנסיה. שאלתי את השם הזה מידיד, משה גרסנהבר, שהוא כלכלן ישראלי, שכתב ספר תחת הכותרת הזאת, ואנחנו עובדים יחדיו על כל מיני נושאים. הסיבה השנייה היא מהסרט או מהספר של חיי פאי, שבטח שקראתם או ראיתם בחודשים האחרונים, של יאן מרטל, הוא אומר שהאדם או החיה מסוכנת ביותר לגן החיות. זאת אומרת, אני מתנהג עם החיות, כבן של וטרינר, הן לא מפחדות ממני ואני לא מפחד מהן, והן נותנות לי לגשת אליהן, אבל עם כל החיוכים והגרגורי ההנאה שם, אנחנו מסכנים אותם מאוד. ודרך זה אנחנו מסכנים את עצמנו. ולכן זה קשור, הנושא השני שהוא קשור לנושא השיחה שלנו ולכלכלה חדשה. בקיצור נמרץ, בני אדם רוצים להאריך חיים, וסוויפט אמר, יונתן סוויפט, תוסיף לזה, אך הם לא רוצים להזדקן. והחיים אצלנו נתפסים כערך, ומכאן נובע הצורך להתחיל להבטיח חיים בזקנה. הפתרון לדבר הזה נבנה במשך הדורות בצורות שונות, והוא קשור לרמה טכנולוגית ולתפיסה הכלכלית והעסקית שמלווה אותנו. בעולם העתיק, החקלאי, המשפחה היוותה את הפתרון הפנסיוני לאנשים, וברוב הארצות החקלאיות, עד עצם היום הזה, זה הפתרון. זאת אומרת, כשאדם יוצא, מגיע לגיל שאינו מסוגל לעבוד,
בדרך כלל הוא או היא, כל המטור ההורי, עובר הצידה ליחידת מגורים, צמוד במשק המשפחתי, והבן הממשיך בדרך כלל, הבן הבכור, אחראי לקיום הכלכלי שלהם ולכל היחידה הכלכלית. בעולם התעשייתי, הקונספציה הזאת התהפכה. ולכן, בעולם העתיק לכן, לא ראינו בכלל הסדרים פנסיונים. ההסדרים הפנסיונים היחידים שראינו, זה היו הסדרים כמו שהיה בעולם הרומי למשל, שהסדר לחיילים הרומים היה הסדר פנסיה, לאחרים לא היו הסדרי פנסיה בשום מקום. ברגע שהתחיל העולם התעשייתי, במהפכה התעשייתית, נוצר פתאום מעמד חדש, הפרולטריון, המשפחות השבטיות, הגדולות, החקלאיות, הצטמצמו למשפחה מצומצמת, וכתוצאה מזה נוצר הצורך להבטיח איזה שהם מקורות פנסיונים. לתת הבטחה לכל מיני צרכים למשפחה, בזקנה וגם במקרה של מוות ונכות. והפתרון הראשון שהוצע זה פתרון יחסית חדש מ-1873 כמדומני, ביסמרק, שהוא לא היה סוציאליסט גדול, הוא עשה את זה פשוט בשביל לדבר על המשטר שלו ובנה בעצם את התוכנית הפנסיונית הראשונה בעולם, היא תוכנית ביטוח לאומי כזה ותוכנית ביטוח בריאות, שנועדה להבטיח את בין היתר את סיכוני הפנסיה. התוכנית המקורית הייתה הבטיחה קצבאות לאנשים שהגיעו לגיל 70, באותם ימים אגב תוחלת החיים הייתה 45 שנה בערך. כמובן זה היה בשביל להבטיח את יציבות השלטון שלו. על כל פנים השאלה, ואנחנו מאז מקיימים מערכות כאלה, מיד כל ארצות העולם שעברו את המהפכה התעשייתית, אימצו את הרעיונות האלה, ויותר מאוחר, מדינות שנכנסו לתוך התהליך אימצו את זה. ישראל למשל אימצה את הקונספציה של ביטוח לאומי בשנת 54. אבל באותה שנה למשל עזריאל קרליבך, שהיה עורך של מעריב, עשה סיור בהודו והוא שוחח עם אנשים ופרסם ספר, ואז הוא דיבר עם איש והוא מדווח על השיחה שלו, הוא סיפר לו על הביטוח הלאומי שאנחנו עומדים להעניק, והוא אמר, איזה מין רעיון אידיוטי זה. איזה מין רעיון זה? מה? המדינה תודע לדאוג לי בזמן זקנתי יותר טוב מאשר משפחתי? כן, הוא בא מעולם חקלאי, זאת הייתה הקונספציה. ועכשיו השאלה היא שבינתיים מאז חלפו עוד כמה שנים והעולם שלנו השתנה בקצב מאוד מאוד מהיר מאז המהפכה התעשייתית, ובארבעה חמישה עשורים האחרונים אנחנו כבר נמצאים במהפכה של הפוסט-אינדסטריאל, ועדיין לא התאמנו את הכללים של הכלכלה שלנו לעולם החדש. ופה הבעיה. פה מתחילה הבעיה הפנסיונית. ולכן צריך לדבר על הבעיה כבעיה הרבה יותר נרחבת, ואני רוצה להתרומם מעבר לבעיות שהוצפו כאן בדיון בהרצאות הקודמות, שדיברו על בעיות מאוד מאוד בקטן, ממש מיקרו, כל מיני עניינים שהפיקוח על הביטוח רוצה לעשות בשביל הגונן על הצרכן, שזה לא בטוח זה תפקידו, אבל יש לי מחלוקת גדולה מאוד עם הפקחת על זה. וחבל מאוד שכרגיל במקבלי ההחלטות הם במשק, הם לא נשארים, הם יודעים הכל, והם לא נשארים לשמוע את הדברים שאנשים אחרים יכולים לתרום להם, וחבל. השאלה הראשונה היא, המערכת הכלכלית שלנו היום היא מערכת שמבוססת על הכלכלה הקפיטליסטית. הכלכלה הקפיטליסטית מבוססת על הרעיון של היד הנעלמה. מה זה היד הנעלמה? בשלושה משפטים, כל אחד מהשחקנים במשק שואף להביא למקסימום את הערך החומרי שלו, את ה-material wealth, את העושר החומרי שלו בעין, וזה יוצר מנגנונים של ביקוש והיצע, מיד נקבעים באופן אוטומטי, נקבעים מחירים במשק, והם יוצרים באופן אוטומטי, מה שנקרא יד הנעלמה, את ההקצאה של כל המקורות, ושל כל התוצרים והשירותים שאנחנו מייצרים. זאת ההקצאה הזאת היא אוטומטית. יתר על כן, וזה היופי של הכלכלה הקפיטליסטית, שההקצאה נהיית אופטימלית. ואז היד הנעלמה צריכה להביא אותנו לסגסוג. אלא שהיא מביאה אותנו, כמובן, לסגסוג כלכלי.
בתוך כדי זה שאנחנו הגענו לסגסוג כלכלי בעולם שלנו, אנחנו מצמיחים את התל"ג, וזה הקריטריון היחידי כמעט ששימש בשנים, במאה השנה האחרונות, שימש כנתב של המדיניות הכלכלית, אז אנחנו משואפים להגיע למקסימום, והשאלה לאן זה מביא אותנו, ובפועל זה לא בדיוק מביא אותנו לשם. כי זה מביא אותנו לסגסוג כלכלי, אבל זה לא מביא אותנו לסגסוג חברתי, זה להפך, זה מביא אותנו למשברים חברתיים. למשל, היום המצב הוא ש85 אנשים בעולם מחזיקים הון כספי, חומרי, כמו 3.5 מיליארד תושבים בכדור הארץ. 85 איש ו3.5 מחזיק באוכלוסיית העולם. אז זה דבר שהוא לא נראה כל כך הגיוני, ובוודאי אנחנו גם עושים את הסביבה שלנו ובקצב מזעזע, ושוב אין לי זמן להתעסק בזה, אבל כשנפל לי התפוח על הראש לפני 20 שנה והתחלתי להבין את העניין הזה, אז הסתתי מיד את כל המאמץ שלי לכיוונים האלה. זה מביא אותנו לחורבן, והשאלה מה אפשר לעשות. היה בימים האחרונים, לפני שבועיים השתתפתי באחד הכנסים, אני חבר באקדמיה העולמית למדעים, ויושבים שם אנשים מאוד חכמים, והיה שם דיון כחלק מסדרה של דיונים שאנחנו מקיימים בשנתיים האחרונות על החברה העולמית, ואני ריכזתי שם את המושבים הכלכליים, ואני רוצה לספר לכם קצת מהדברים. התמונת המצב היא בגדול, היא התמונה הזאת, ראיתי את זה באינטרנט, אין לי מושג מי חיבר את זה, אמר, 10 years ago we had Steve Jobs, Bob Hope and Johnny Cash, now we have no jobs, no hope and no cash. וזה מתאר פחות או יותר את המשבר של האנשים, כי היה שם תופעה של גזל גדול של זכויות, גם בישראל למשל בשנת 2003, במחיר יד, בהחלטה אדמיניסטרטיבית, היה כאן השוד הגדול ביותר של הקופה של אנשים, בהיקף של עשרות מיליארדי שקלים של הזכויות הפנסיוניות, וגם נוצר הרבה אובדן אמון. כי הרפורמה הזאת הטילה את כל הנטל ואת כל הסיכונים על כתפי החוסכים, דבר נורא. מהם המאפיינים של העולם הבתר-תעשייתי שאליו אנחנו צריכים להתייחס? ראשית זה, יש כאן תהליך של שינוי מתמיד ומואס בקצבים אדירים, ויש כאן תהליכים אקספוננציאליים לכל הכיוונים. שתיים, נוצר לנו גורם ייצור חדש שלא היה קיים בכלכלה הקפיטליסטית. עדיין אנחנו מלמדים בלימודי כלכלה את המקורות המסורתיים, קרקע, עבודה והון, אבל נוסף גורם חדש, שזה גורם של ידע, נתונים ומידע, גורם חדש, הוא לא מתקלה, אז כל האופי של הכלכלה בכלל משתנה. כתוצאה מהמידע הזה, הכוח של השליטים, הפוליטיים והכלכליים, הארגונים הגדולים, שכרגע הוא מאוד מאוד גדול, הוא בורח מידיהם מכיוון שהמידע נמצא עכשיו אצל כל אחד מאיתנו בכיס באמצעות מכשיר חכם שאת כל הידע האנושי אתה יכול לגשת אליו, והכוח של הציבור נהיה מאוד גדול. ראו מה שאדם אחד עשה איך קראו לו? בזיצי, אני חושב, בתוניסיה לפני 3 שנים שהוא התאבד, וכל העולם ידע מזה, והוא הניף את כל האביב הערבי, שיהנה אביב, אבל הוא יצר את כל השינוי הזה. ואנשים במרכאות החברתיות, יש להם המון כוח. וכל מיני אנשים יכולים לעשות מחאת הקוטג' וכל מיני דברים, והם מביאים לתוצאות. חלקן עדיין לא מורגשות, הן תורגשנה. התהליך הדמוקרטי הוא היום מאוד, יכול להיות מאוד מאוד חזק, הוא עלול לתפוס כיוונים מאוד לא רצויים, כי הוא יכול לתפוס כיוונים מדהימים, אבל אם מתעלים אותו נכון, וההשתתפות של אנשים בבחירות היא לא רק בבחירת שליטים, אלא גם בהשתתפות ומעורבות שהמערכות היום ממוחשבות מאפשרות לנו, אז יכולים להביא לדברים נדרים. לכן צריך לחשוב לא רק על ההון הכלכלי, אלא צריך לחשוב גם על ההון האנושי והחברתי. מה שמאפיין אותנו היום, זה שגידול אוכלוסייה עצום, אין לי זמן להדגים את הדבר הזה, הוא עצום, רק ב-40 השנה האחרונות הוכפלה אוכלוסיית העולם מ3.5 ל-7 מיליארד נפש, ולשם השוואה, בשנת 1800 היו רק מיליארד נפש בעולם. אוקיי? אז ב-40 שנה קיבלנו פי 3.5 ממה שהיה כל אוכלוסיית העולם אז. המשמעות של זה היא עצומה. כל אחד מאיתנו צורך היום הרבה יותר מאשר
כל אחד שצרח ב-1800, ולכן התצרוכת היא גדלה פי כמה מאות, ואנחנו צורכים היום כמו איזה 300 מיליארד נפש בשנת 1800. יש הרבה מדדים כלכליים לזה היום, האם אנחנו יכולים לעשות את זה, אז אני לא מדבר על מלטוס, אלא אני מדבר על דברים חדשים. היום אנחנו, בחמש שנים האחרונות, אנחנו כבר בגרעון, והוא מדיד שאנחנו צורכים בערך ב-50% ממה שמקורות העולם יכולים לספק לנו באופן יציב, ואנחנו באוברדרפט. משפחה יכולה לחיות באוברדרפט למשך פרק זמן מסוים, על ידי זה שהיא לובה, על ידי זה שהיא מוכרת נכס, כל מיני דברים אחרים. אי אפשר לקיים לאורך זמן, אבל כשכל העולם צורך ב-50% יותר משאבים, אנחנו בצרה גדולה. המאפיינים של, שנובעים מזה, נלווית כאן תופעה גדולה מאוד של איור, הצריכה היא עצומה, אנחנו עושים את סביבתנו, מזהמים את המים, האוויר והיבשה בקצבים, אין לי עכשיו זמן להתעסק ולתת לכם את הפרטים, אבל כל אחד מכם יכול לראות זה באינטרנט, זה כבר לא סוד. המאפיינים של שוק ההון משקפים בדיוק את הבלגן שקורה לנו עכשיו. אני חושב שהתופעות שאנחנו רואים בשוק ההון, מה שראינו ב-2008, זה רק דגם קטן למה שאנחנו נראה בקרוב. אני מניח ששוק ההון ישתנה, כמו שהייתה מהפכה בשוקי התקשורת לא מזמן. אני מניח שאנחנו נראה מהפכות כאלה, תוך להערכתי 5 שנים בערך, אנחנו נראה, ואני לא יכול לתת תאריך מדויק, אנחנו נראה את זה בתחום הבנקאות. הכל ישתנה, המערכות המוניטריות משתנות, יש לנו ביטקוין, אני עצמי עסוק מאוד בפיתוח של, מערכות כספים משלימות, שהן מאוד חשובות לצמיחה הכלכלית שלנו ולצמיחה חברתית, ושוב אין לנו זמן לדבר על זה. המערכת שלנו, אגב, שוב הזכירו את זה בדברים הקודמים, היא כולה שורטר מזה, זה הדבר ששולט. המערכת העסקית מנוהלת עכשיו אך ורק על שיקולים קצרי טווח, ולכן צריך את האוטומטריסט כאן, כי חייבים להסתכל רחוק. ולא צריך להסתכל רחוק מדי, מכיוון שאם אנחנו נמשיך בדרכים שלנו כרגע, שהמערכות הפוליטיות שבאופן מבני הן קודמים קצרות טווח, והמערכות העסקיות נהפכו לקצרות טווח, אז אנחנו פשוט צועדים בבטחה לכיוון ש... החברה האנושית תחדל מלהתקיים להערכתי תוך כמה עשורי שנים. ולכן חייבים לעשות מעשים מאוד מאוד, וזו לא רק דעה שלי, זה מה שעלה באקדמיה למדעים, תמימות דעים מוחלטת יש בנושא הזה, ומי שעיניו תחו מלראות את זה, אז מוטב שיתעורר ובמהירות, מכיוון שאני מקווה שלא יתרע מזלי ואני אאריך חיים יותר מדי, בשביל עוד לראות את, את הדבר הזה במו עיניי, וממש אין לי חשק להיות שם. אנחנו יכולים לשנות את הדברים. צריך, וכאן יש כל מיני פרמטרים שממשיכים את הדיון הקודם. שוק העבודה שלנו משתנה מאוד, לא בטוח שאנשים יהיו מועסקים כולם כל הזמן, אז כל המערכות הפנסיוניות שהיום הן לא בנויות נכון, צריך להבטיח את הרצף, צריך, שערי הריבית הם נמוכים מאוד, הם לא מאפשרים היום לקיים, אני כאקטואר אומר לכם את זה, לא מאפשרים לקיים היום מערכות פנסיוניות ברמות שהם, שאנחנו הורגלנו אליהן, וזה פשוט שוד ושבר, ויש לי הרבה שקפים על זה שקיצצתי אותם בגלל מגבלות הזמן. גם מערכת החינוך שלנו היא לא רלוונטית, היא מתחילה להשתנות, הדברים מתחילים להשתנות, אבל השינוי הוא לא מספיק, אנחנו לא צריכים שינויים, אלא אנחנו צריכים טרנספורמציה, שינוי פרדיגמה, וזה הנושא המרכזי. הפרדיגמה היא שיש הנוכחית, היא עדיין כלכלה ישנה שעובדת עקרונות קפיטליסטיים, להביא למקסימום את ה-GDP, את התל"ג, אבל אנחנו צריכים לעבוד עכשיו על הקאסח, על כל הקאסח. הקאסח זה ראשי תיבות של כלכלה, של סביבה, של אנושיות ואתיקה, של consumer consciousness, אם הייתם רוצים, וחברה. ולכן צריכים לראות את הדברים ברמה רב-ממדית. ואנחנו צריכים לכן לטפל במכשלות של השיטה הקפיטליסטית, להתאים אותה כדי שהרעיון הזה של אופטימיזציה יתקיים, אבל אנחנו חייבים לעשות המון דברים מאוד מאוד חשובים. ראשית,
המפתח להצלחה של השיטה הקפיטליסטית הוא בתחרותיות. כרגע יש ריכוזיות עצומה, צריך לשבור את הריכוזיות הזאת. אני ניסיתי לעשות מאמץ קטן בישראל כשהגדתי את מחזיקי האגר של IDB בשביל לעשות את השינוי הזה, הוא צלח בחלקו, העליתי את הערך שהם קיבלו לפחות, אבל לא הצלחנו לשנות את הקונספציה הארגונית של הארגון הרע הזה. אנחנו צריכים ייצוג של נחלת הכלל. נחלת הכלל זה הרכוש המשותף של כולנו, זה האוויר, המים, ערכי תרבות.